המצוות של מתנות לאביונים ומשלוח מנות זה מחר, מצוות קריאת המגילה זה היום וגם מחר. יש מנהג, יאללה, בסדר, תמדדו את זה בסנטימטר. יש מנהג, גם היום וגם מחר, לתת זכר למחצית השקל. זה לא מתנות לאביונים, וזה לא משלוח מנות, זה מנהג זכר למחצית השקל שנתנו בתחילת חודש אדר בשביל הקורבנות. לשם כך, יש אצל הגברים כאן, ואצל הנשים בשולחן מאחורה, איזה מין תבנית, שאתם יכולים להרים משם 3 חצאי שקלים, לקנות אותם מהצדקה ולתת מה שאתם רוצים, שוב פעם, ולהחזיר כמובן את 3 חצאי שקלים בבקשה. זה זכר למחצית השקל שהיה בבית המקדש, זה לא מתנות לאביונים, זה כן מנהג קדום שעושים בפורים, גם או בלילה או ביום. מתנות לאביונים ומשלוח מנות נותנים מחר. עומדים לצידי אחד שיש לו דם יקר לאורך כמה דורות, אז הוא ינסה לתקן את כל הטעויות, וגם עורך דין, וגם הוא יכול לתקן את הטעויות. במידה, ובכל זאת, מצאתם טעות, לא שמעתם מילה, מותר לצעוק. רק תעשו את זה בכל זאת, לא כמו איזו התנפלות, לא יודע מה, כאילו מוצב שלל רב, זה לא המן. אם בכל זאת לא שמעתם את המילה, אתם מוזמנים להגיד משהו, ואני משוכנע שאו גבי או שלומי יעצור. בסדר? עוד משהו אחד. והמן חשוב מאוד להריש. אתם לא חייבים להיות האחרון שמתחיל. אוקיי? אם בכל, אתם לא חייבים לעשות תחרות. מי האחרון שמתחיל לעשות את זה? אתם יכולים לחכות להמן הבא. יש מספיק. בהצלחה. תהנו. טוב. נא כמובן להיות בשקט. חז"ל אמרו שיש חיוב לשמוע כל מילה, אז נא על מנת שאף אחד לא יהיה לו ספק, נא לסגור את הדלתות, להיות בשקט, וכמובן גם להקשיב לברכות. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המולך בהודו ועד כושבה ועשרים ומאה מדינה בימים ההם ושבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרצומים ושרי המדינות לפניו בהר אותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 ומעט יום ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים ושושן הבירן מגדול ועד קטן משתה שבעת ימים וחצה גינת ביתן המלך חוקר פסות חלת אחוז בחבלי ווץ וארגמן על גלילי חסף עמודי שש
מיטות זהב וכסף על רצפת בת ושש ודר וסוחרת והשקעות וכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב יד המלך ושתייה כדד אין אונס חיכן יסעד המלך על כל אב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות של המלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין עמל עם הומן פסטח ארבונה בכתב אבקתה זיתה וחרקס שבעת עשוריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחטא המלכות להראות העמים והשרים את יופייה היא טובת מראה, היא ותמן המלכה ושתי לבוא וזווה המלך אשר ביד הסריצים ויקצוב המלך מות וחמתו ברבו ביום המלך החכמים ידי העתים כיכן טובה המלך לפני כל ידי דת ודין והקרוב אליו כשנה שיטה אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן שיב מרס מרסנה ממוכן שבעה צעי פרס ומדי רואי פני המלך היושבים משנה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתייה לה שלא עשתה את מאמה המלך אחשוורוש ביד הסריסים והיה ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עפתה ושתייה מלכה כי על כל השרים ועל כל עמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהם בואו המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפנה ולא בא ביום הזה תומן השרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכתי בזיון בקצר אם אני המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, יכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה, ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע. פתאום המלך אשר יעשה, בוכו מלכותו כי רבה היא וכל האנשים, וכל האנשים ייתנו יקר. לבעליהן מגדול ועד קטן והייתה ועדבה בני המלך והשרים ויעש המלך ודבר ממוכה וישלח סופר וישלח סופרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה אמן כלשונו להיות כל איש שורר בביתו מדבר כלשון אמר הדברים האלה קשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה וימון הרי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויבכה למלך וכידים בכל מעל מדינות מלכותו ויפרסו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגס, ריס המלך שומר אנשים בנותון תבוקיהם ונערה אשר תתאב בעיני המלך תנוח תחת ושתי ואיתה בדבר בעיני המלך ויעסקן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מודרי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני אשר אוכלה מירושלים עם הגולה שאוכלתה עם רוניה מלך יהודה שאילה נבוכדנצר מלך בבל ויהי אומן את הדסה היא אסתר בת תודו אין לה אב אבנה יפה טוב וטובת מראה ובמות אביה ואימא לחכם עוד החי לא לבד ויהי בשמע דבר המלך ודתו ובשבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי ותלקח אסתר בית המלך אל יד הגי שומר אנשים
ותיטה בנערה ויינה ותישא חסד לפניו ירל את המוקבת מנותה לתת לה ואת שבע נבות הרויות לתת לה בית המלך וישנה ואת נערותיה לטוב ואת הנשים לא יגידסת את המח ואת מולדתה כמודחי הציבה עליה שלא תגיד ובכל יום היום מודחי מתלך לפני חצה בית הנשים לתת את שלום אסתה ומה יהיה הסבך ואגיה ואגיה תוך נערה ונערה לבוא למנרח השבירוש מקץ היות להקדת אנשים 12 חודש כי חיין ימלו ימי מרוקיהם 6 חודשים בשם הממו ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי אנשים ובזה הנערה בא אל המלך קוראת את כל אשר תאמר, יינתן לה לבוא אימה מבית הנשים עד בית המלך פרק היא באה ובבוקר היא שבה על בית הנשים שני אליית שעשגז סריס המלך שומר פילגשים ולא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בא המלך נקרא ושם ולהגיעת הרסבת אביך אדון מודחי אשר לקח לו לבד אבל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יומי גי סבת המלך שומר אנשים עתי אסתר נושאת חן בעיני כל ריאה ודרך אסתר אל המלך אשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי ובחודש טבת בשנת שבע למלכותו ויהב המלך את אסתר מכל הנשים ותסחר עם החסד הפנה מכל הבתולות וישם כל המלכות בראשה וימליכה תרד ושתי ויעשה המלך משתה גדול לכל שרה ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסע את יד המלך ובקבץ ותולות שנית ומודחי יושב בשער המלך אין אסתר מגדת מולדתה ואת המח קשה ציבה עליה מודחי ואת מאמה מודחי אסתר עושה קשה איתה ואומנה איתו בימים האלה מודחי יושב בשער המלך הצף בקטעם הטרש שני שריסי המלך משומע סף ויבקשו לשלוח יד במלך רש וירוש ויבדע הדבר למודחי ויגד אסתר המלכה ותומס תל ותומס תל המלך בשם מודחי ויבוקש אותו וימצא ויתלו שניהם על עץ ויקטל יסב את דברי הימים לבני המלך אז רואים אל הגדל על הרעש בראש את המן ורבטת הגגי וינסה ויישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו כל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו למה לראות ויעמדו דברי מרדכי כי גיד להם אשר הוא יהודי ויאמר כי אין מרדכי קורא משתחווה לו וימלא המן חימיו
ואיבץ בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את המרדכי, ויבקש המן. להשמיד את כל היהודים אשר בחור מלכות אחשוורוש, המרדכי, בחודש הראשון הוא חודש נשנן, בשנת שתים... ניסן, בשנת 12, למלך אחשוורוש הפיל פור, הוא הגורל לפני המן. מיום ליום מחודש וחודש נמסר וחודש אדר בו יום ההמן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים וכל מדינות מלכותיך ודעתיהם שונות מכולם ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם למלך טוב, יכתב לעבדם, עשרת אלפים כיכר כסף, ועשרת אלפים כיכר כסף. אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גזי המלך. ויעש המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה. למה? ולמדת הגגי צורר היהודים ויום המלך להמה הכסף נתון לך פעם לעשות בו כתוב בעיניך ויקרוא ספי המלך בחודש הראשון משלושה עשר יום בו ויכתב חודש הציבה אבל הנחשת פני המלך ולפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונכתב בטבעת המלך וישלח ספרים ביד העצים אל חומינות המלך להשמיד לעבור ולעבד את כל היהודים מן עבד זקן טף ונשנים ביום אחד ושלושה עשר לא חודש נמסר וחודש אדר ושלח להם לבות פעד שגן הכתב לנתן דל וחומינה מדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים את דבר מלך ועדת נדנה בשושן הבירה במלך והמלך ישבו לשתות וישושן להבוך ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו ויבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזק זק הגדולה ומרא ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך ולבוש שק ובכל מדינה מדינה וכל אשר דבר המלך ואתו מגיע עבד גדול ליהודים עצום ובכי ומספט סבב יוצא לרבים, לרבים, ותבונה. נערות. נערות אסתר וסריסב יגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד. ואיתה ותשלח בגדים להביש את מרדכי, להסיר שקו מעליו ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה. וצווהו על מרדכי לדעת מה זה על מה זה ויצא יתך אל מרדכי וכו בעיר אשר לבני שער המלך וירד לו מרדכי את כל אשר קרא ואת פרשת הכסף אשר אמר המן
לשחור על גנזי המלך בה יהודים לעבדם ופשרם כתב הדד אשר ניתן אשר נתון ניתן ושום שנה שמידם נתן לו נתון לו להראות את אסתר להגיד לה ולצוות עליה לבוא על המלך להתחנן לו ולבקש מלחניו על המה ויבוא אתה, ויגד אסתר דברי מרדכי. ותאמר אסתר לתך ותצווהו אל מרדכי. ולעובדי המלך ומדינות המלך, ועם מדינות המלך יהודים, אשר כל איש בשעה שיבוא אל המלך, אל הרצה בני מידה שלא ייקרא, אחת דתו להמית. לבד מה שיושיט לו המלך את שרביט הזהב וחייב אני לא נקראתי לבוא למלך זה 30 יום ואגיד לנו מרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר את הדמי בנפשך למלט בן המלך לכל היהודים ממחרש תחב אישי בעת הזאת ובחצרי יעמוד היהודים ממקום אחר את ובית אביך תובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למחות ותאמר אסתר להשיב את מרדכי ונוסע את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ותאכלו ותשתו שלושת ימים לילה ויום כמה אני ונערותיי עצום כן וכן כמה אני ונערותיי עצום כן ובכן אבוא למלך אשר לא כדת אשר אשר לא כדת וכשעבדתי ויבוא מרדכי ויעש לכל אשר ציוותה עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך במלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלך המלכות נוכח פתח הבית ויהי כבוד המלך אל אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו וירשת המלך לאסתר שרביט הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשותך עד חצי המלכות בינת עינך ותאמר אסתר עם המלך טוב, יבוא המלך והמן. היום אל המשתה אשר עשיתי לו, ועם המלך מהרו את המן. לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה שעשתה אסתר ויאמר המלך לאסתר במשנה יין מה שאלתך בינת לו ומה בקשותך עד חצי המלכות ותיעס ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה את דבר המלך
ויצא המן. ביום הוא שמח וטוב לבחירות המן! את מודחי בשער המלך ולא קם ולא סתם ממנו וימלא המן! על מודחי חימה ויתפק ויתפק המן! ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו את זרש אשתו וספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נשאו על השרים ועבדי המלך ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אלו המשתה אשר עשת כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי וכל עת אשר אני רואה את מודחי היהודי יושב בשער המלך ואת אומר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו את קבוע 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מודחי עליו ובוא עם המלך על המשתה שמח ויתהב הדבר לבני אמר ויעשה שנת המלך ויאמר לאבי את ספר הזיכרונות דברי הימים והיו נקראים בפני המלך וימצא כתוב אשר יגיד מודחי על בקתנו ותרש שני סריסי המלך בשומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד המלך אחשוורוש יאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למודחי הזה? ויאמר המלך בשרתיו לא נעשה עם עוד דבר ויאמר המלך מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לימון המלך לתלות את מודחי על עץ אשר הכינו ויאמר נאי המלך אליו הנה המן עומד בחצר ויאמר המלך יבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רחב עליו המלך ואשר ניתן כתם מלכות בראשו ונתון הלבוש בסוס על יד איש משרי המלך המחתמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו וקיבו על הסוס ברחוב העיר וקבו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו ומה המלך להמן
מהר, קח את הלבוש ואת הסוכה שדיברת, ועשה חן למרדכי, יהודי היושב בשער המלך, אל תפר דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן. את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי והיה כיווהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה ויעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו וישב מרדכי אל שער המלך והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו לכל אוהביו את כל אשר קראו ויאמרו לא חכמה וזרש אשתו אם מזרע יהודים מרדכי אשר אחי לא תנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה שעשתה אסתר ויבוא המלך ואמר לשתות עם אסתר מלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר מלכה בידי ותינתם לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותיאס ותן אסתר מלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך אם המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי בעמי בבקשתי כי נמכרנו אני בעמי להשמיד להרוג ולהביל ולעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כי אין הצעה שולה בנזק המלך ובמלך החשורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה? ואיזה הוא השם על העולי בו לעשות חן ותאמר אסתר איש צהר ואויב המן הרע הזה והמן ניבט מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו ממשתה יין אל גינת הביטן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלתה אליו הרע הרע מיד המלך והמלך שב מגינת הביטן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה שאסתר עליה ויאמר המלך גם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך כופלי המן חפו ויאמר חבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם מן העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה ביום המלך תלו עליו ויתלו את המן על עץ אשר חיל למרדכי וחמת המלך שכחה ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך הגיד אסתר מה עולה
ויעשה המלך את הבתו שהעביר בהמן. ויתנא למרדכי ותשם אסתר מרדכי על בית המן. ותאסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול ותיפול לפני רגליו ותפק ותתחנן לו להעביר את רעת המן. הגגי ועד מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר שביט הזהב ותקום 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 אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם ראה המלך טוב אם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו. יכתב להשיב את הספרים וחשב את המן. ולמדת הגגי אשר כתב לעבד את היהודים ואשר בכל מדינות המלך כי איכך אוכל וראיתי ורש ימצא את עמי ואיכך אוכל וראיתי ועובדן מולדתי. ויום המלך החש פגוש לסתם אמרכה ולמודכי היהודי הנה בית המן. נתתי לאסתר ואותו תולו על עץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו ליהודים ואתו ביניכם בשם המלך וחיסמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום בטבעת המלך אין להשיב ויתבו סופי המלך ואת העיר בחודש השלישי הוא חודש סיוון בשלושה ועשרים בו ויכתב חודש הציבה מרדכי אל היהודים ולחש לפנים והפחות ועשר המדינות אשר הוא מאוד ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה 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 ככתבה פעם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם וכלשונם ויכתוב בשם המלך אשר מראש ויחתום את הבת